הנה לכם הסבר איך לעלות פורטנייט לטלפון חינם, קל ופשוט. אתם נכנסים לגוגל ואז רושמים אפי גיימס. נכנסים לאפי גיימס ואז אתם נכנסים לאפי גיימס, ואז יש לכם מימין למעלה אינסטל. תלחצו על אינסטל ואז יש לכם Get the Epic Game Store. יש לכם אינסטל on Android, תלחצו ואז הנה האם לא ראיתי את הקובץ שוב? כן, להורדה מחדש תעשו ואז זה מורד לכם את הקובץ של Epic Game Store שמשם אתם יכולים להעלות את הפורטנייט. בואו נחכה כמה שניות. 4, 3, 2, 1. הנה עכשיו זה פתח לנו ואז האם ברצונך להתקין את האפליקציה הזו ותעשו התקנה ואז תחכו קצת ואז הנה אפי גיימס נוסף לרשימת משחקים שלכם ותלחצו על פתח. תעשו גיד סטארט, לא יודע, ואז פשוט אתם עושים איזה אימייל שבא לכם. נגיד אני אעשה את האימייל שלי. הנה אני עשיתי את האימייל שלי ואז אתם יכולים לעשות לכם פורטנייט, מה שבא לכם, מיינקראפט. ואז הנה הם צריכים למלות קוד. רגע אני אמלא אותו והנה מילאתי את הקוד. אתם יכולים continue, מחכים קצת והנה יש לכם, אתם צריכים לעשות משתמש, תעשו משתמש ואז יהיה לכם משתמש, תעשו yes continue ועכשיו הנה יש לכם את אפי גיימס ואתם פשוט לוחצים אינסטל על איזה משחק שאתם רוצים. אני אבחר פורטנייט. עכשיו זה מתקין פורטנייט. בואו נחכה כמה שניות. יאללה, הנה 80%. יופי, עכשיו אתם פשוט, זה אומר לכם להיכנס להגדרות, לאפשר מקום זה, ועכשיו אל תדאגו, זה לא עושה לכם שום סכנה. תעשו, אני מודע לסיכונים אפשריים מצרכים מרצון לכל השלמות האפשריות, תעשו אישור ואז תעשו התקנת פורטנייט ואז זה יתקין לכם כמה שניות. רגע, זה יתקין לכם, סבלנות. הנה עכשיו זה יתקין לכם והנה לכם פורטנייט